חיים רגילים לא ככה, טוב. כן, השבוע טוב ומורך. נדון היום בשאלה שנשאלה, יהודי היה לפני שבוע, אם יש לו רכב, והוא בא להניע את הרכב, הרכב לא מניע. יש ארגון, ארגון חסד יקר מאוד, שנקרא ידידים. שמעתם על הארגון הזה, ידידים? הם אנשים יקרים מאוד, שמעתי שזה התחיל בחוץ לארץ והעתיקו את זה גם לארץ, והם עוזרים ומסייעים למי שנתקע, קבלים. שמעתי שזה התחיל בקריאת זה שם, לא משנה, יהודים. יהודים, רק יהודים, רק יהודים, מה השאלה? בישנים, רחמנים, גומלי חסדים, חד משמעית, כן. רק יהודים. אז היהודים הצדיקים האלה, הם עוזרים לאנשים שנתקעים. יש להם, צריך קבלים, מביא איתו קבלים, אתה צריך להביא בתחנת דלק קרובה איזה ג'ריקן של דלק, הוא מקפיץ לך דלק, עוזרים לאנשים. והנה, היהודי הזה מתקשר לידידים, אומר, האוטו לא מניע. מגיע אליו המתנדב, תודה רבה, ברוך תהיה. מגיע המתנדב, אומר, בוא נבדוק, אולי זה בעיה של מצבר. מוציא מכשיר כזה, ששמים אותו על המצבר, ויש כזה שעון כזה, שרואה את הטעינה של המצבר. אם זה מותן, אז הבעיה לא במצבר, הבעיה באלטרנטור או משהו אחר. כן, לפי העניין, מי שמבין יודע. בכל אופן, בדקו את ה... הוא הוציא את המכשיר הזה, שם את זה על המצבר, אומר לו, תדליק, תכבה, תדליק אורות, תכבה אורות, וכו', מדריך אותו, והוא רואה שהבעיה לך נראה לו במצבר. בעל הרכב חשב בדעתו, אולי באמת הבעיה בבטריה, זה היה אוטו היברידי. אבל היה בתא הסוללה של הרכב. הוא ניתק את הסוללה של הרכב, לא יודע מה עשה שם, והאוטו עניין. בסדר, בינתיים המתנדב מדבר בטלפון, ובעל הרכב רוצה להחזיר את המכשיר שהמתנדב הביא, להחזיר אותו למקום. עכשיו הוא ממהר והאור עסוק בטלפון. שם לו בעל הרכב את המכשיר, שם לו את זה בבגאז' של המתנדב, הניח לו את זה שם. אבל זה היה מונח בצורה שהוא מתחיל טיפה לנסוע, זה יכול ליפול. הוא אומר לו, ידידי היקר, תוך כדי שהוא שיחה, האוטו, המכשיר בבגאז'. אמר לו, בסדר. עכשיו, המתנדב הוא תוך כדי שיחה, הוא לא שם לב מה הוא מגיעים, אז הוא רואה שהוא לא כל כך שם לב. אבל אומר, תשמע, שמתי לו תשומת לב, ואני מקווה שהוא כן קלט. אחרי שהוא מות השיחה, הוא יתאפס על עצמו וישים לב ויסדר את זה. איך שלא יהיה, הבעל הרכב נסע. אחרי שעתיים, מתקשר אליו המתנדב, אומר לו, ידידי, איפה המכשיר של המד טעינה של המצבר? הוא אומר, אמרתי לך, עשיתי לך את זה בפגאז' ואני צריך לסדר את זה שזה יהיה מונח בצורה טובה. הוא אומר, מה? זה לא נמצא בפגאז', זה לא שום דבר, כלום. מסתבר שכנראה באמת הוא לא שם לב, כמו שהוא חשש, והוא נסע בלי לבדוק את הפגאז', איך זה מונח, לא מונח, כן מונח, מה הבעיה? נסע כמות שהוא, ו... התברר שהמכשיר הזה עבד. עכשיו הוא מתקשר לשאול האם זה הבעל הרכב חייב לשלם על המכשיר שעבד. מה אתם אומרים? חייב או פטור? כמה עולה המכשיר? אה? כמה עולה המכשיר? מה זה משנה? 10 שקל או מיליון שקל? מה? לא, אין פה ויכוח, הוא רוצה להיות נקי כלפי שמיא, דין פרוטה כדין מאה, רוצה את חבר, פטור או חייב? מה נראה לך, פטור או חייב? מה חייב? אה? חייב. למה? הוא לא יכול, לא... זה לא יודע לעשות אותו. טוב. אלא מה, יכול להיות שאתה צודק, אלא מה, שיש לנו, זה אחד ההלכות, השיעור היום, אי אפשר למסור אותו באוניברסיטה, למשפטים. רק פה במקום הקדוש הזה, עם אנשים צדיקים, ציבור כזה קדוש, אפשר למסור את השיעור הזה. למה?
יש לנו גזירת הכתוב. כתוב הפסוק, אם בעליו עמו לא יש על... כאן, אני ביקשתי ממנו, תעשה לי טובה, תעזור לי עם האוטו. תעזור לו עם האוטו, אבל בסוף התברר שהעזרה הזאת עלתה לו ביוקר. הוא הפסיד את המכשיר. זה פטור של בעליו עמו. נלמד את ההלכה של בעליו עמו ונראה אם ודאי שפטור או שפה עדיין יש מקום לדון לחייב אותו. אומר מרן השולחן ערוך בסימן שין ממבר בחושן משפט, הלכה שנפסקה בבר המציאה דף קב, דף צדיק ח. אומרת הגמרא, ונפסק במשנה, בגמרא ובשולחן ערוך, השואל, והיה המשאיל עם השואל במלאכתו בשעה שמשך הדבר השאול, אפילו נגנב או נאבד בפשיעה, פטור, שנאמר, אם בעליו עמו, לא ישלם. לא שנהיה עמו בשאלה שהשאיל את עצמו לעשות מלאכתו, לא שנה היה עמו בסחירות שהזכיר עצמו לו, לא שנה היה עמו באותה מלאכה של הדבר השאול, לא שנה במלאכה אחרת, אפילו אמר לו, אשכן עם מים והשקעו, והשאיל לו פרתו בעוד שהוא משקעו, הווה שאלה בבעלים. אבל אם משך תחילה ואחר כך השקעו, לא הווה שאלה בבעלים. נסביר את ההלכה. פסוק כתוב, אם בעליו עמו לא ישלם. מה הכוונה בעליו עמו? אומרת הגמרא, עמו במלאכתו. מה הכוונה עמו במלאכתו? הכוונה היא שאני ביקשתי, אתה יכול להביא לי בבקשה עת, אני רוצה לכתוב פה משהו? תוך כדי שאני מבקש לך את העת, אתה בא להביא לי את העת, בשעה שאני מושך, אומר, תעשה טוב, אבטח את החלון, שיהיה פה זאת אוויר, חם פה קצת. בשעה הזאת הוא הלך לעשות לי טובה, לפתוח את החלון, זה נקרא עמו. ובאותה שעה אני לקחתי את העת, העת נהרס, התקלקל, בצורה שלא הזקתי, אלא בצורה שהיה פה פשיעה, הדין הוא שמה? בעליו עמו לא ישלם. אפילו אמרו, תשמע, תעשה טובה, תביא כוס מים. אך אביא לו כוס מים. באותה שעה הרים את העת כדי להשתמש בו, זה נקרא בעליו עמו. קרה משהו לעת, אפילו בפשיעה, פטור. זה ההלכה, הדין היבש של בעליו עמו. אלא מה? מה הדין כאשר הוא שאל את החפץ עם הבעלים? אז זה עוד הלכה בשולחן ערוך. אומר מרן השולחן ערוך, שאל הבעל, זאת אומרת, את הבעלים של החפץ, הוא שאל אותו, ונתרצה להיות שאולו. זאת אומרת, הסכים הבעלים להיות שאולו, דהיינו לעזור לו במה שהוא מבקש. במקרה שלנו, לראות מה התקלה באוטו, למה האוטו לא מניע. אף על פי שלא התחיל במלאכת השואל בשעת בשיחת הפרה, אלא מזמין ומכין עצמו ללכת, חשיב שפיר עמו במלאכתו. בעצם הדבר שהוא כבר מודיע לו, תשמע, אני צריך פה עזרה, אני קטעתי מאוד, הוא בדרך, הוא בכביש רמות רק, עדיין לא התחיל, הוא רק בדרך, זה נחשב עמו במלאכתו. אבל באמירה שאומר להיות שאולו ולא הכין עצמו למלאכתו, לא אוהב שאלה בבעלים. זאת אומרת, אם הבעלים אומר לו, הבעלים של המכשיר, אומר לו, תשמע, אני אבוא אליך, אל תדאג. באותו זמן שהוא אומר, אני אבוא אליך, הוא לוקח מטע את המכשיר ותחיל לנסות לסדר את הדבר, זה לא נקרא עמו במלאכתו. צריך שהוא בגופו, בעצמו, יתחיל תהליך שהוא תורח עבור השואל. אז זה נקרא עמו במלאכתו. השח אמנם חולק על זה, והוא מוכיח מתוספות ומהראש שסוברים שבאמירה אף בלא הכנה ושמירה בבעלים, אבל שולחן ערוך פסק וככה אנחנו נוקטים, שבאמת לעולם הדין של עמו, עמו זה דווקא עמו במלאכתו. לא, לא די שיגיד לו אני בא, אלא צריך שיעשה עמו ממש. אז אם כן, למדנו את ההלכה של פסוק מפורש בתורה, שבעליו עמו לא ישלם. אמנם, הדין הזה הוא לא בכל מצב. כמו שנראה תכף כמה דוגמאות, שלא בכל מצב אני אומר, בעליו עמו לא ישלם. מה הדוגמאות? דוגמה ראשונה, אומר מרן השולחן ערוך, האומר לשלוחו, צא וישאל עם פרתי. זאת אומרת,
יש לו פרה, פרה של ראובן, אומר לשמעון, לך ללוי, תעזור לו עם הפרה שלי. זאת אומרת, הוא משאיל ללוי את הפרה שלו, והוא שולח את השליח שלו, שמעון, שיעזור לשואל בשימוש של הפרה. זאת אומרת, עכשיו מי עוזר, מי נמצא עמו במלאכתו של לוי, של השואל? השליח של המשאיל, דהיינו השליח של ראובן. האם גם בזה נאמר שנקרא בעליו עמו או לא? אומר מרן, אינה שאלה בבעלים, שנאמר היא בעליו עמו, הבעלים עצמם ולא שליח. זה דעת... שלוחו יפה מאוד אמרת, זה אומר הרמה. ויש חולקים ואומרים, דשלוחו של האדם כמותו. יפה מאוד. אז לדעת מרן, אני מסתכל גזירת הכתוב יבש, לא כמו, אלא ממש. יש כמעט, יש דומה, צריך שיהיה ממש. כן? אז בדעת מרן צריך שיהיה ממש, הבעלים עצמה. אבל לדעת הרמה, גם שלוחו, כיוון שהוא נחשב כמותו, אז הדין הוא שנחשב שאלה בבעלים. נפתח בסוגריים, יש חקירה כללית. בדין שליח, שאני אומר לך, אתה תהיה שליח שלי לעשות פעולה. זה אומר שאתה נהיה כמו היד שלי, או שאתה זה אתה ואני זה אני, והפעולה שאתה עושה מיוחסת אליי כי אתה השליח שלי. שזה הרבה נפקא מינות. לכאורה, אפשר לומר שזה יסוד המחלוקת של השולחן ערוך והרמ"א. השולחן ערוך שאומר בעליו עמו דווקא בעליו ולא שליח, כי הוא מבין שמה זה נקרא שליח? זה פעולה המתייחסת למשלח. אבל לדעת הרמ"א שסובר שגם בזה אני אומר שיש פטור של בעליו עמו, למה? כיוון ששלוחו של אדם כמותו, למה? כי דעת הרמ"א, השליח הוא כמו יד האריכתא של המשלח. אז זה ממש בעליו עמו, ולכן דעת הרמ"א שזה נקרא בעליו עמו וזה פטור. יפה. אז זה למעשה מחלוקת אחת. יש נידון נוסף, מה הדין כאשר יש שותפים? לשתינו יש מכשירים שמיועדים לעזרה לאנשים. אני שמתי כסף, אתה שמת כסף, ועכשיו קנינו כל מיני מכשירים, קבלים, מטענים למצברים, כל מיני דברים שיכולים לעזור לאנשים שנתקעים בדרך, ועכשיו הוא הלך והשתמש בזה. האם זה שהשותף הלך, זה נחשב בעליו עמו או לא? זה מחלוקת ספק בגמרא. להלכה, אומר מרן, שאל משני שותפים, ונשאל לו אחד מהם, וכן השותפים ששאלו, ונשאל לאחד מהם, הרי זה ספק, כמו שאמרנו, זה ספק בגמרא. ספק הוא משאלה בבעלים, אם לאו. לפיכך, אם מתה, אינו משלם. ואם תפסו הבעלים, אין מוציאים מידם. זה הדין בשותפים. רק מה שונה שותפים מכל שאלה בבעלים רגיל שפטור? אם פשע בה. אם פשע בה, שתי דעות במרן. יש מחייבים ויש פותרים. זאת אומרת, אמרנו למעלה, מה הדין האדם שהיה פה שואל? אבל זה השאלה בבעלים, כמו הדוגמה כאן שאמרנו עם, עם המתנדב של ידידים. השואל בעל הרכב הוא בבעליו עמו. זאת אומרת, השואל, הבעלים של המכשיר, דהיינו זה שבא לעזור לו עם המכשיר, נמצא איתו, הוא עוזר לו, הוא משמש אותו גם כן בעזרה לנסות לסדר את הבעיה באוטו. זה נקרא בעליו עמו. אבל אם פשע המעדין, זאת אומרת, הוא שם את המכשיר בצורה כזאת, שככה לא מניחים מכשיר, זה נקרא פשיעה. זה ודאי יעלם, זה ודאי יערס. אז בחיי גמנה, זה, ראינו למעלה, בעליו עמו פטור אפילו בפשיעה. אבל אם החפץ הזה הוא של שותפים, זה כבר מחלוקת. מרן ביש ויש בתרה, סובר לפתור, כמו במקרה הרגיל. אבל יש דעה מחייבת. תכף נראה אם זה משנה לנו את הדין. אז זה עוד דוגמה. דוגמה נוספת שבו אין ודאות, אין את הדין של בעליו עמו, זה כאשר החפץ לא של זה שלקחת ממנו. זאת אומרת, זה שבא לעזור לך, זה לא המכשיר שלו. נגיד דוגמה, אם המכשיר הזה הוא של חברת ארגון ידידי, הם שמים אצל כל מתנדב מכשירים מסוימים, קבלים, מוצרים לפנצ'רים, מוצרים להטענה וכו'. זה שייך לארגון. המתנדב הוא תורם את זמנו.
את החפצים, את הממון, תורם את הארגון תורם. לארגון יש תורמים שמביאים להם חפצים שונים. כמו שאמרנו, קבלים וכיוצא בזה. במקרה כזה, המשאיל מזה ארגון ידידי. בעלה, אמו במלאכתו, מי ימצא אמו במלאכתו? המתנדב. זה לא בעליו. מה יהיה הדין אז? אז אומר מרן סעיף י' ז' שם בסימן שין ממבה וחושן משפט. אישה ששאלה ואחר כך ניסית. הרי הבעל כלוקח ואין לו דין שומר. לפיכך, אם הדבר השאול בהמה ומתה, הבעל פטור. אף על פי שהוא משתמש בה כל ימי שאלתה, אפילו פשע, מפני שהוא כלוקח. אומר הרמה, הגהה, אבל לא מפטר מטעם שמירה בבעלים. דה, אין החפץ שלה, רק שאול בידה. מה מדובר פה? אישה לקחה בשאלה פרה. עכשיו, אישה עלה, ואחרי שאישה עלה, שברה צלחת מזל טוב והתחתנה. הבעל משתמש גם הוא בפרה. האם יש לו את הזכות להשתמש? אומר המשכן ערוך, דינו כלוקח ואין לו דין שומר. לכן, אם הדבר השאול זה בהמה ומתה, הבעל פטור אפילו שהוא משתמש בכל ימי שאלתה. למה? משהוא כלוקח. לא בגלל שזה בעל אבימו. למה? מסביר הרמה, אתה יודע למה? כיוון שזה לא החפץ שלה, זה רק שאול בידה. זאת אומרת, כל דוגמה שנמצא, פה יש פה נידון גדול בנתיבות, המשפט פה דן מה הדין כאשר אדם גזל ומישהו אחר ישתמש בזה. לא נכנס לזה. צריך להבין בדיוק איך המקרה, כי הרי גזלן גם כן קונה בקנייני גזלה, כגון היה ביאוש או שינוי רשות וכיוצא בזה, אז עניין של הגזלן. אז איך ייתכן מצב שזה לא שלי ואתה לוקח את זה ממני? אז הדוגמה שמצאנו כאן, הדוגמה של בעל ואישה. אבל מצאנו עוד דוגמה. מה הדוגמה שמצאנו? ידידים. באופן שנגיד, אני לא יודע מה המציאות שם. אני אמר, שלחתי לשואל שיברר. אם המכשיר הזה שמודד את הטעינה של המצבר, זה פרטי של המתנדב, הנה חינם, יש פה פטור של בעל אבימו. אבל אם המכשיר הוא לא פרטי של המתנדב עצמו, אלא זה מכשיר ששייך למי? לארגון ידידים. לא, ו... הם קונים להם את זה. או, אתה מכיר את העניין? או, מצוין. כל אחד יש לי שכן שהוא בארגון עם ידידים. מצוין. קונים להם סט כלים. תרומות. תרומות, אבל של מי המכשיר? המכשיר הכלים האלה? הוא מקבל את זה מתנה כאילו, זה שלו. נכון. זה ארגון יקר מאוד. כל הכבוד מה שהם עושים, זה דבר נפלא ביותר. אני בעצמי נעזרתי כמה פעמים עם הארגון הזה. השאלה אם זה שלהם לגמרי, זאת אומרת, אם הוא אגיד, שמע, אני הפסקתי להתנדב, ידרשו ממנו את זה בחזרה? או, זה צריך לבדוק. כי אם זה נמצא אצלו, כאילו, ישמו לו על הראש עכשיו, אתה מתנדב, אתה לא מתנדב, לא, לא, זה סומכים עליו שאם הוא הזמין את עצמו. נכון. אז אם הוא מזמין את עצמו לדבר הזה, להיות עוזר לאנשים, אז הם מפרגנים לו, תעזור בשמחה, תן לך את הכלים ואת האפשרות לעזור. אבל אם ברגע שהוא מודיע להם אני מפסיק, ודרשו ממנו את המכשירים האלה בחזרה, אז זה לא מתנה, זה סוג של פיקדון שהפקידו אצלו. נמצא שהבעלים האמיתיים של המכשירים הללו זה חברת ידידים. אז במקרה כזה אין פטור של בעל אבימו, כמו שראינו עכשיו. גזירת הכתוב. גזירת הכתוב. כמו למשל, עוד דוגמה. עוד... יפה חיברתם את הדברים, יפה. גם כשהכנתי את השיעור, גם כן חשבנו לקשר כמו שאתה אומר, זה יפה מאוד. לא, השליחים של הציבור... זאת אומרת שהשליח עצמו הוא בריאה שנייה לדבר. לא. השאלה אם זה אותו דין. יפה, יפה, אתה אומר. קודם כל נענה לא... יפה, אתה מעירים נקודות יפות. קודם כל נענה לא, ואז כהנחתה זה יענה גם על התשובה שלך. קודם כל, הוא מעיר הערה נכונה, הוא מחבר את סעיף י"ז עם סעיף ו'. בסעיף ו' למדנו מחלוקת מרן ורמה, האם שליח, אני אומר בו, בעליו עמו או לא? מה יסוד המחלוקת? האם אני רואים שלוחו של אדם כמותו, זה עוזר להיות כמו הבעלים או לא? לדעת מרן, לא, כתוב בעלים, בעלים ממש, לא כמו.
דעת הרמה, גם כמו, ניסינו להסביר את זה על פי החקירה בהגדרה של שליח, בסדר. אבל זה המחלוקת בכל אופן. איך ייתכן מצב שבין בין השולחן ערוך ובין להרמה נסכים שפה זה לא יקרה בעליו אמו? שהוא לא שליח, אבל החפץ לא שלו. וזה התכוונתם, לא? שכאן, שזה החפץ לא שלו, אז ממילא, אף על גב שבשליח סובר מרן, שזה לא נקרא בעליו אמו, הרמה, סליחה, סובר שזה נקרא בעליו אמו ופטור, גם פה יודע הרמה השולחן ערוך, שמה? שפה במקרה כזה, כיוון שזה לא החפץ של הבן אדם הזה, אין את הפטור של בעליו אמו, כי הוא לא בא מטעם המשליח. נכון. כן. אסור לו, הוא צריך לבקש אישום מהשואל. יפה. אבל פה זה היה מיועד עבור... זה חושב משפט עכשיו אנחנו עוסקים, כן. אז שוב פעם, אתם מעירים את הנקודה בצורה יפה. אם המשלח שולח את הבן אדם, לך תטפל בפלוני, הוא צריך עזרה. פה, מחלוקת מרן ורמה, אם הנהנה, השואל, הוא אשכנזי, יש לו את הרמה, הרמה פותר אותו. למה? שלא חושב לנו כמותו. אם הוא ספרדי, שלא הוא מחייב אותו, למה? מה שאמרנו בעליו, אם הוא דווקא בעלים, לא השליח. יפה. מה הדין כשהחפץ הוא לא של, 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 של זה שבא לעזור? בזה שבא לעזור הוא מישהו צדדי. הוא לא שליח. האם פה נאמר שזה מחלוקת מרן ורמה? אז ראינו מפורש ברמה שהרמה מודה שפה אין בעליו אמו. נמצא למעשה בנקדומה של ידידי, שאם הוא בא ועזר לו, אם החפץ הוא פרטי שלו, דוגמה למשל, הוא אומר שככה מקובל שכל המתנדבים מקבלים ערכות. אבל המתנדב הספציפי הזה, הוא קישר את עצמו לחברה, אמרו לו ככה יקה, אמר להם תודה רבה, אני מסתדר, אני בעצמי מכונה איש את כל הכלים, אני לא צריך את העזרה שלכם, רק תחברו אותי לאנשים כדי שאני אעזור לאנשים. אמרו לו בשמחה, חסכת לנו ערכה, התחברת למערכת, מצוין. עכשיו שלחו אותו, הוא נקרא בעליו עצמו, לא השליח ולא חפץ שלכם, הוא בעצמו. אז פה ודאי שיהיה פתור. לכן הנקודה הזאת היא מאוד קריטית לבאר את הדין. האם פה זה החפץ שלו אישי, או של ארגון ידידים. יפה מאוד. אלא מה? בואו נצא להתקדם עוד שלב. גם באופן של בעליו אמו, אמרנו שמה הדין בעליו אמו ופשע, השואל פשע בחפץ. אפילו מפשיעה מהדין, פטור. אומר הנתיבות המשפט בסימן רש צדיק א', מה הדין כאשר אדם הניח חפץ של חברו במקום שלא משתמר? שולחן ערוך מביא דוגמה שהובאה בתשובת הראש. מי שהיה מהלך בדרך ואמר לו חברו, הולך עמך אלו המנעלים. קח איתך את הנעליים האלה, תעשה טובה. ואמר לו, הניחם כאן על החמור, והיא ניחם שם. ולא קיבלה מנפקד בידו, אלא כמו שהיא ניחם המפקיד על החמור, כך הוליכם ולא קשרם. והלך לו מן הצד להסך רגליו, הלך להתפנות, והניח החמור עליהם הדרך עם הנעליים מונחות על החמור. ונעבדו המנעלים. אומר מרן, הווה שומר חינם, והווה לפושע וחייב לשלם. יפה. יש מחלוקת הרמב״ם והראש, וזה מחלוקת מרן ורמה. כל דין חיוב שומר, כיצד הוא מתחיל? זה מתחיל שזה מנעד. ממתי עד מתי נקרא שומר? דעת הרמב״ם צריך לעשות קניין. זאת אומרת, אני מרים את החפץ, זה מעשה קניין, בזה חל עליי חיוב דיני שומר. שזה אומר, אם אני מקבל על זה כסף, יש לי דין ששומר שכר, שומר שכר, חייב בגניבה ועבדה, וכל שכן בפשיעה, ופטור באונס. אם אני שומר חינם, פטור בגניבה ועבדה, חייב רק בפשיעה. מתי התחיל כל הדינים האלה? כשהרמתי. לדעת הראש, כל שיטה מביאה ראיות מהגמרא, אין לנו זמן כרגע להרחיב בראיות, אבל זה בקיצור נמרץ. דעת הראש, כך פסק רמה, לא צריך לעשות פעולה של קניין, אלא עצם הדבר שבאתי הסכמה לשמור על החפץ, נעשיתי שומר. איך ייתכן מצב שלא עשיתי קניין, לדעת מה אני חייב? זה הדוגמה שראינו עכשיו. למה? כי הוא אמר לו? הוא סימן לחמור.
ואמר לו, הניחם כאן על החמור והניחם שם, כיוון שהוא לא קשר את זה ולא הניח את זה בצורה משתמרת, זה נקרא פשיעה, חייב לשלם, אפילו שהוא לא עשה קניין, כי הוא אמר לו. יפה. בא נתיבות המשפט, על דברי השולחן ערוך הללו, אומר הרב, כשכאן נראה שלכולי עלמא חייב לשלם. למה? כי דווקא במקום שהוא לא עושה מעשה בגוף החפץ, רק שפשע בשמירה, אז בזה הדין הוא שרק בשומר חייב. אבל אם הוא לא שומר, כגון שהוא לא עשה קניין, אז הוא לא מתחייב. אבל שימו לב, אם עשה מעשה בגוף החפץ, כגון שראובן נטל כלי מבית שמעון, בא ראובן לקח חפץ מהבית של שמעון, והניחו בהם הדרך, ירד לכביש ירושלים תל אביב, אני יודע, ירד לגאולה, שם את זה באמצע, הם הדרך. במקום שאין משתמר, לא, בלי אישור. במקום שאין משתמר, ודאי דחייב אפילו לא עשה קניין. למה, איך קוראים לו? לא, הוא לא קנה, הוא לא מתכוון לגנוב, לא מתכוון לגנוב, לא, לא מתכוון לגנוב. בסדר, אבל הוא לא מתכוון לגנוב. הוא מתכוון שבעזרת השם לקח את זה משם לשמור את זה בהמשך. אבל כרגע הוא לקח את זה משם לנח את זה על המדר, שם את זה בגאולה, שם ליד אחד החנויות. איך הוא נקרא? אומר נתיבות המשפט, והחנמי, כשהוליכו במקום המשתמר, והניחו במקום שאינו משתמר לגמרי, הווה כמזיק בידיים. מזיק וחייב. זאת אומרת, במזיק אני צריך לעשות איזשהו קניין כדי שיחול עלי דינים שאני אהיה חייב? ברור! זה מה שאומר הרב. פושע שייך על מישהו שומר. קיבלת עליך אחריות, זה לא אחריות, זה פשיעה. מה זה צורה הזאת? זה פשיעה. אבל ללכת ולהזיק, לקחת את החפץ, להניח אותו באמצע הגאולה, מה יקרה לו? זה עבד המידה, זה נקרא מזיק. וכיוצא בזה והחלה משהו לכאוב, כן? אבל כמזיק בידיים וחייב. אך מכל מקום, אינו שומר לעניין אם טוען ששמרו כראוי שיהיה חייב בשבועת שומרים, למה נסביר על דבר בשיחה בשומרים. טוב, בכל אופן, מה אנחנו רואים מפה יסוד? נקודה, שאם אני מניח חפץ במקום שהוא לא ישתמר, איך השם שלי באותו רגע? מזיק. במזיק אין דיני שמירה. לא צריך שיהיה פה לדעת הרב קניין, או לדעת הראש הסכמה לשמירה. שום דבר. מה זה ההתנהגות הזאת? זאת ההתנהגות שגורמת נזק בגוף הדבר. דוגמה נוספת נגיד. אומר הנתיבות המשפט עוד דוגמה, על דברי השולחן ערוך שם. אדם שהפקיע אצל חברו כלים או מעות, בא אליו בסוף הזמן, אומר לו, שמתי אצלך 1,000 שקל, מעטפה. לא, נכון, נכון, כן, כן. נו, תביא לי, תחזיר לי את זה. וכן, רגע, שנייה, איפה שמתי את זה? רגע, לא יודע איפה שמתי את זה, בכיס של החליפה שמתי? לא, בודק. לא, לא זוכר איפה שמתי. אומר מרן, אמר לה השומר, איני יודע, אנה הנחתי פיקדון זה, או באיזה מקום קברתי הכספים, המתן לי עד שאבקש באמצא ואחזיר לך. מה דינו? הרי זה פושע, וחייב לשלם מיד. עשה עם הרשש. כן, נכון. טוב, שם הוא חשב שהוא לא פרה. הוא חשד בו ויצא עליו שם רע אותו אחד וזה. אז כדי לתקן את השם רע, הוא אמר לו, טוב, בוא נעשה עסקה, את הבת שלי אליך, ואז בין הכל הם ידעו שאני ודאי לא חושד בך שאתה שקרן, ואז ממילא תיקן בו את המעוות. תראו מה זה חששו לכבוד היהודים. בכל אופן, מה רואים פה? שזה נקרא פשיעה. למה? כלשון הגמרא במסכת בבא מציעא, כל לא ידענה, פשיעותא היא. שוב פעם. פשיעה, מתי אני מחייב? רק בשומר. כשקיבלתי על עצמי אחריות, קיבלתי על עצמי אחריות של שמירה, ולא עמדתי בקריטריונים הבסיסיים כדי לדאוג שהדבר שקיבלתי עליו את אחריות השמירה, זה באמת יש אמור, ואחד הדברים הבסיסיים הוא שאתה אמור לדעת איפה הנחת את הממון של חברך, הרי קיבלת על זה שמירה. זה נקרא פשיעה. בא נתיבות המשפט ואומר, מה יצא נפקא מינה? אומר הנתיבות המשפט, לפי מה שכתב המחבר, שולחן ערוך, הטעם דעה בפשיעה, אם כן, אם היה בעלים, אם היה בבעלים, מה הדין בבעלים? דעה לו אמו שייך לא רק בשואל,
גם בשומר חינם וגם בשומר שכר, בכל השומרים, כל ארבעת השומרים, יש פטור של בעלה ואימו. אם אני מגדיר שכל לא ידען זה נקרא פשיעה, מתי שייך לחייב על לא יודע איפה הלכתי? רק כשקיבלתי שמירה, נכון? זאת אומרת, אם כשקיבלתי את השמירה היה בעלה ואימו, ואחר כך בא הבעלי אומר לי, תשמע, איפה שמת את זה? ואני אומר לו, אני לא יודע. זה נקרא פשיעה בבעלים. מה הדין אז? תעזרו לי, מה הדין אז אם זה פשיעה בבעלים? פטור. כך אמרנו מקודם, פשיעה בבעלים, פטור. פשיעה בבעלים. זאת אומרת, כשהשומר הביא אצלי את הכסף, כשהמפקיד הביא אצלי את הכסף לשמור, אמרתי לו, תעשה טוב, אבטח את החלון, אני צריך, חם לי. או תביא איזה כוס מים. אז עכשיו הוא נקרא בעליו עמו במלאכתו. ואז כאשר אני השומר, קיבלתי שמירה מתי? בעליו עמו. כל השומרים, שומר חינם, שומר שכר של כולם, בעליו עמו, מה אמרנו? לא ישלם, אפילו בפשיעה. מחלוקת ברמרה להלכה פסקילן שאפילו בפשיעה פתור. לא, בשעת משיכה, שעת קבלת השמירה בעליו עמו. אחר כך לא אכפת לי מה היה. הדבר הקובע של בעליו אמו שהוא פטור, זה רק בשעת משיכת החפץ וקבלת השמירה, רק אז. אם הוא היה בעליו אמו אחר כך, בשעת משיכת החפץ לא היה אמו, אין את הפטור של בעליו אמו, רק בשעת המשיכה. אומר אני תראות המשפט, אם אני מגדיר שכל לא ידענה זה פשיעה, זה אומר שרק בשומרים יש פטור. למה? באופן של בעליו אמו. אומר הנתיבות, אמנם, לפי העניות דעתי נראה דפשיעה הזו מטעם מזיק הוא, ואפילו בבעלים חייו. אם אני נותן לו הגדרה אחרת, אם אני מגדיר את האדם שלא יודע איפה הנחתי, אומר לך, לא יודע, אני זוכר איפה שמתי את זה. אם אני מגדיר אותו מזיק, בבעליו אם הוא יהיה פטור או חייו? חייו, למה? כי מזיק תמיד חייו. אין לך יותר להזיק אותי. פשיעה, זה אומר, לא, יש לי חיסרון בשמירה. חיסרון מהותי, חיסרון קריטי, בסיסי, בבסיס האחריות. אז לכן זה נקרא פשיעה. אבל זה עדיין חיוב, זה בא נובע מחמת קבלת חיוב השמירה. נכון, בשומר חינם. אבל דיבר עליו אמו, פטור. מה זה פשיעה? מה ההגדרה של פשיעה? חיסרון מהותי ובסיסי באחריות קבלת השמירה. מזיק זה דרגה מעל. למה אתה מזיק לי? למה אתה עושה לי דברים שמזיקים לי את הממון? פה זה יותר חמור מפשיעה. אז פה לא צריך קבלת שמירה כדי להתחייב. ולכן יהיה הדין שגם שמירה בבעלים יהיה חייב באופן שאומר לו לא יודע איפה הנחתי. כך מצליח, הוא אומר לנתיבות. הוא רוצה למקח נראה בדבריו שהוא רוצה להעמיס זה בדעת השולחן ערוך בסימן שין. אין לנו כבר זמן להאריך, אבל מי שרצה יעיין ברש צדיק א' סיפתה י' ד' בנתיבות המשפט. אומר הרב, הוא טוען טענה פשוטה. אומר, מה אתם אומרים? אם בן אדם, אם ילך ראובן לבית שמעון, ויקח מעות של שמעון, ויקבור אותם בקרקע. סטפה של 200 אלף שקל, מסודר ככה, מגועץ אחד על השני. אומר, שמע, מסכן, שלא יקחו לו את זה, רחמנא ליצלן, יש הרבה גנבות. הלך, חפר איזה חפירה, 6 מטר עומק, סגר את זה, זהו. עכשיו, ויקח מעות של שמעון ויקברה בקרקע, ואף שיכוון לטובת שמעון, כדי שלא יוגנב, שאז הוא לא נעשה עליו גזלן, כי גזלן צריך שיתכוון לגזול, פה הוא לא יכוון לגזול, הוא חס על הממש החברו, הוא רוצה לעזור לשמור את הכסף, וישכח באיזה מקום כברו, בוודאי ראובן חייב לשלם, למה? דכיוון שעשה מעשה בחפץ חברו, ועל ידי מעשיו נזק חפץ חברו, מזיק חברו, גמור הוא, אפילו שתכוון לטובה, כן? והחנמי השומר הזה שלקח החפץ ממקום המגולה והתמינו במקום שאי אפשר להימצא ונזק על ידי מעשיו כי הוא לא יודע איפה זה נמצא עכשיו, חייב לשלם. זאת אומרת, למה? מדין מזיק. וגם כשבעליו אמו יהיה חייב, כי פה זה לא פשיעה, זה מזיק, הוא עשה מעשה בגוף הדבר, לקח את החפץ, התמין במקום מוסתר, הוא לא יודע עכשיו איפה זה נמצא. אז מלא פה אצלנו, אם נגיד, זה אפילו שזה החפץ של מי? של המתנדב. המכשיר הזה שמודד את המצבר. זה חפץ למתנדב. והחפץ למתנדב, הוא עשה פה פשיעה. איזה פשיעה? הניח את זה בצורה שעלול ליפול.
לכאורה, מה יהיה הדין לפי האחרים שאמר לנו נתיבות המשפט? מה ההגדרה שלו? מזיק, מזיק מה הדין, אפילו בעלם אמו חייב. אז קודם כל, בדעת מרן זה לא ברור. כן? כי מרן קורא לזה פושע. רק שהנתיבות רוצה לומר שזה מזיק. אז אם הוא ספרדי, יגיד, שמה, בדעת מרן לא נראה ככה, אפשר להתווכח בדעת מרן. זה דבר אחד. דבר שני, אפילו אם נגדיר אותו כמזיק, יש עוד מחלוקת. נשארנו בשביל שתי דקות. יש מחלוקת, מה הדין מזיק בשוגג? האם במזיק בשוגג יש פטור בעלה ואימו או לא? מה שאמרנו עכשיו שאין פטור בעלה ואימו זה במזיק קלאסי. אבל מזיק בשוגג, זאת אומרת, לא הייתה לו כוונה להזיק. לא הייתה לו כוונת מכוון להזיק. היה לו כוונה רק לשמור, כוונה לעזור, או שאפילו כוונה סתמית, לא לשמור ולא להזיק. והפעולה שלו יצרה נזק. מה יהיה הדין אז? יש מחלוקת. דעת המשנה למלך, שבחיי גבנה מזיק בשוגג, שייך בו את הפטור של בעליו אימו. אומר, זה לא יגרע מפשיעה. כמו שבפשיעה אנחנו אומרים שאפילו שזה פשיעה, בעליו אימו פטור, כך גם כן מזיק בשוגג, בעליו אימו פטור. זה סובר המשנה למלך. אבל באחרונים הביאו ראיה מדין של מזיק את אשתו בתשמיש המיטה, כתוב בגמרא, במשך משחן ערוך, שאפילו שזה בשוגג, חייב. והבעל ביחס לאשתו נחשב בעליו אימו. אז אתה רואה שאפילו שהוא לא מתכוון להזיק, זה השוגג, וזה בעליו אימו, חייב. כך רצו לומר באחרונים. אבל יש עוד קימלי. יש בשדעת הראב"ד, הוא בא בפתחי תשובה, בסימן קע"ו. סעיף קטן י"ג, כן? כתוב ככה, בשם הראב"ד. דעת הראב"ד, שכל ענייני שוגג המזיקים בידיים, מפטרו מטעם שמירה בבעלים. אז כיוון שכן, אפשר דהמוחזק יכול לומר, קימלי כבתי הוא. יש לו קימלי לומר, כדעת הראב"ד, הוא דעימה, שסובר שבמזיק בשוגג יש גם כן פטור של בעליו אמו, כמו בפשיעה, ומלא זה פותר אותו. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. שזה בא ובואו כולם עושים.